אדם צריך לדעת, אין לי כלום בעולם הזה. האוויר שאני נושם לא שלי. האוויר שאני נושם לא שלי. הריאות שאני נושם בהם לא שלי. הלב שדובק ודופק ופועם בי לא שלי. הדם שזורם בי לא שלי. הכל שלא יתברך. כל רגע שאני חי זה תודה אחת ענקית. הלכתי לשירותים חוץ מכבודכם אשר יצר את האדם, זה לא מובן מאליו, אין טבע. מה זה טבע? הטבע בגימטריה אלוקים, אתה מאמין במה? רבותיי, מתקרב ראש השנה, מה צריך בראש השנה? מה העבודה של ראש השנה? לחזור בתשובה? לא תמצאו בתפילה של ראש השנה מילה על תשובה. אתם יודעים מה המילה הראשונה בכל התפילות של ראש השנה? רבניי, אמר הקדוש ברוך הוא, בניי, אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות ושופרות בראש השנה. מלכויות שתמליכוני עליכם, זה דבר ראשון. זיכרונות, שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה. ובמה? בשופר. שופר מעלה זיכרון לטובה. מה היה בשופר? מזכיר אלו של יצחק אבינו. מה מזכיר את אלו של יצחק אבינו? את ההקרבה של אברהם אבינו. מה זה ההקרבה של אברהם אבינו? ריבונו שלם, לי אין כלום. גם הבן שלי הוא שלך. קח אותו. קח אותו. זה לא ניסיון אפילו. זה שלי. זה שלך. קח אותו. זה נקרא מלכות. מלכות פירושו של דבר, אין לי כלום. אני משתחווה לפניך, ריבונו. אני אתבטל. אין לי כלום. שלי... זה שלך, אין שלי, אין אני, אני לדודי, כל מה שאני זה הכל של דודי, זה לא שלי. וזו העבודה שלנו רבותיי בראש השנה, להמליך את הקדוש ברוך הוא.